אוקיי, לוח השמאלי. תודה. עוד השלמה של דקה או שתיים מהשיעור הקודם. אז יש לנו מילה W. הסתכלנו מי בעל הדרגה הנמוכה ביותר מתוך הצמתים V. בעל השם הנמוך ביותר מתוך העלים. העלים הם 1, הם 3, 4, 6, 7 ו-8. העלה הנמוך ביותר היה 3. אז לקחנו את 3 וחיברנו אותו ל-1. אוקיי? מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? צריכים לקחת את הדרגה של 3 ולהוריד אותו ל-0, ואת הדרגה של 1 להוריד אותו ל-2. בעולם החדש, באלף בית שלנו זה כבר איננו. אוקיי? הדרגה הנמוך ביותר שיש לו דרגה 1 זה 4. את 4 אנחנו מחברים ל-2. אז את 4 אנחנו מחברים ל-2. והדרגה של 4 יורדת ב-1 והוא נעלם מאלף בית. והדרגה של 2 יורדת ב-1. והופכת להיות 3. ושוב הנמוך ביותר 6. 6 מחובר לבא בתור ל-2. גם 6 מחובר ל-2. אני מוריד את הדרגה של 6 ל-0. ו-6 נעלם מאלף בית. בתת עץ שאני עומד למצוא פה, אלה שבחוץ הם לא במשחק. ואני עומד למצוא עץ שבאלף בית שלו יש 1, יש 2, אין 3. אין 4, יש 5, אין 6, יש 7 ויש 8. זה העת שאני עומד למצוא פה. אוקיי? העלה הקטן ביותר כרגע הוא 7. 7 מחובר גם כן ל-2. הדרגה של 2 ירדה ל-1. אוי ובוי, אז זה לא 7 עכשיו. חיכית עד הרגע האחרון, אה? דרגה של 2, דרגה ירד ל-2, אוקיי, בסדר, חשבתי שירד ל-1. אז ה-7 נשאר, 7 ירד ל-0, וקשור ל-2, וגם זה ירד ל-1. עכשיו 2 הפך להיות עלה. ברגע זה 2 הפך להיות עלה, 2 עלה שקשור ל-1. אוקיי? ועכשיו באינדוקציה שלי אני ממשיך רק בחלק הזה. זה איננו. כל מה שכאן אינה, לא משתפים בעץ שאני עומד לבנות פה. אוקיי? העלה הקטן ביותר עכשיו, להוריד את זה ל-0 ולהוריד את זה ל-1. 1 זה עלה. מי עוד עלה? יש רק שתי עלים. אז אני... ויש גם את 5, אני מצטער. אז יש לי 1, הוא עלה הנמוך ביותר, קשור ל-5. 1 קשור ל-5. 5 יורד ל-1. נשארו רק שתי צמתים, 5 ו-8, ואני מחבר אותם, ובזה נגמר העץ. אוקיי? חשבתי שאולי כדאי בכל זאת להריץ את זה עד הסוף, ולהפסיד דקה על חשבון השיעור הבא. אני עובר לשיעור הבא, לוח הימני. הנושא הוא עצים מכוונים. כדי להסביר עצים מכוונים אני מתחיל בציור של עץ. כדי לקבל מעץ עץ לא מכוון, לקבל עץ מכוון, כל מה שצריך לעשות זה לבחור מי יהיה השורש של העץ. החלטת שנניח זה יהיה השורש של העץ, עכשיו הכיוונים הם הכרחיים, אין לך אפשרויות. תוציא את כל הקשתות החוצה ותמשיך רקורסיבית. אוקיי? באופן כללי שורש בגרף מכוון זה צומת שאפשר להגיע ממנו לכל הצמתים.
אנחנו יכולים להגיד למשל הגרף כשיר היטב? מי הם השורשים שלו? כולם. נכון? כי מכל צומת אפשר להגיע לכולם. אז בגרף כשיר היטב כל הצמתים הם שורשים. שורש זה לא בהכרח בעץ, בדיוק, זה מה שרציתי להגיד עכשיו. שורש זה לא בהכרח בעץ, ההגדרה של התחילה כנראה מעץ. מי שהגדיר עץ אמר, אוקיי, זה מקום שאפשר להגיע לכולם, אחרי שהוא אמר בעצם, אם אפשר להגיע לכולם, למה לא נגדיר את זה כללי? אם מישהו אפשר להגיע לכולם, הוא שורש. יכולים להיות הרבה שורשים. אוקיי, זה שורש. ומה זה עץ מכוון? עץ מכוון, זה גרף מכוון. סופי או אינסופי, נפי לא אומר את זה, יכול להיות גם אינסופי, שגרף התשתית שלו עץ, ויש לו שורש. אני אומר כרגע אחד, עוד רגע תראה שאי אפשר, לא יכול להיות לו שתיים. שתיים סותרים אחד את השני. אם אני יכול להגיע אליך, לא תוכל להגיע אליי. בגלל שאת... אוקיי, עוד לא צריך להגיד. אז משפט 2-5 בספר, אז קודם כל נעבור על ה... על ה... גרף לא, בשגרף התשתית שלו לא קשיר, לא יכול להיות לו שורשים. גרף שגרף התשתית שלו לא קשיר, לא יכול להיות לו שורשים. נכון. טוב, אז בוא נעבור מהר מה שיש בספר. כאן מגדיר מה זה reachable. reachable, אפשר להגיע אליך, אם יש מסלול ממני אליך. אז אוקיי, הדיאגרף GV is said to have a root if R שייך ל-V and every vertex is reachable from R. אז זה מה שאמרתי קודם. דיאגרף, פינית או אינפינית, is called directed tree, אם יש לו שורש, וה-underline, undirected graph, is a tree. זה מה שאמרתי כרגע. והנה המשפט שאני רוצה עכשיו להוכיח אותו, אני לא רוצה להעתיק אותו, אבל A גורר B אני אכתוב בנפרד, ואני במילא אכתוב בעברית את כל מה שיש פה. לא רוצה רק להעתיק פעמיים, אז רק נעבור עליו. אז משפט 2-5 אומר שהטענות, חמש הטענות הבאות, שקולות. G הוא עץ מכוון. B. G, ל-G יש שורש שממנו אפשר להגיע באופן יחיד במסלול מכוון לכל צומת. אוקיי? זאת אומרת, אם יש לו שורש, נניח שאני שורש, ויש דרך להגיע אליו ורק אחד. ויש דרך להגיע אליו ורק אחד. וכו'. C. G has a root. R. for which דרגת הכניסה של הצומת R היא 0. בואו נסתכל רגע על הציור הזה, לוח ראשון. זה הצומת שבחרתי להיות שורש, אם ראיתם איך שבניתי, מלתחילה דאגתי שכל הקשתות יצאו החוצה. דאגתי שלא יהיה קשת אחת שנכנסת פנימה. אם הייתי מבזבז ולו קשת אחת אפילו שנכנסת פנימה, הייתי מקלקל את הרעיון שזה שורש, כי אז הוא לא יכול להגיע אליה, לכיוון ההוא. אוקיי? אז כאן אומרים שתנאי הכרחי מספיק לזה שזה יהיה, ש-G, יש לו שורש R שדרגת הכניסה שלו 0, ולכל צומת אחרת דרגת הכניסה 1. אוקיי? שוב אינטואיציה, סתכלו על הגרף הזה. כל צומת פה קיבל מהשורש הודעה, אני אב קדמון שלך, ממקום אחד, לא משתי מקומות. אז לכל אחד יש רק אבא אחד בעץ הזה. כן, דרגת הכניסה היא 1, חוץ מהשורש. D, G has a root, יש לו שורש, והורדת איזשהו קשת, אבל לא צומת, כן? מקלקלת את התנאי הזה. זאת אומרת, באיזשהו מובן, זה מינימליות במספר הקשתות. אתה לא יכול לתלוש קשת. אתה תקלקל את העובדה ש-R הוא שורש. זה הגרף עם שורש שיש לו הכי פחות קשתות שאתה יכול, כן? באינטואיציה. למרות שהמילה פחות היא מצחיקה, כי גרפים אינסופיים גם יכולה להופיע פה, ופחות זה קצת... אבל כתת קבוצה, אתה לא יכול למצוא תת קבוצה יותר קטנה של קשתות, שעדיין התכונה של שורשיות תתקיים. E, underline directed graph קשיר, הגרף התשתית קשיר, ויש לו צומת שדרגת הכניסה 0 וכל השאר דרגתם 1. אלה כל התנאים השקולים, אנחנו הולכים עכשיו
A גורר ל-B, B גורר ל-C, C גורר ל-D, D גורר ל-E, E גורר ל-A, סגרנו גרף קשיר היטב בתוך הצמתים האלה, לכן כולם שקולים. מעגל זה הגרף הקשיר הכי קצר שאני יכול לעשות, גרף קשיר היטב, הקצר ביותר שאני יכול לעשות בין הצמתים האלה בטענות, ולכן זאת היא הוכחה הקצרה ביותר מבחינת הכיוונים. אז אני מתחיל עם A גורר ל-B. אז מה נתון? נתון ש-G הוא עץ. מה זאת אומרת ש-G הוא עץ? שהתשתית שלו הוא עץ ויש לו שורש. אז נתון א', תשתית עץ, ב', יש שורש. וצריך להוכיח, א', ל-G יש שורש, ובית, ולכל צומת יש מסלול יחיד מהשורש. בוא נקרא לזה R כדי שלא נראה יותר מדעותיות. לכל צומת מסלול יחיד מ-R. אז כרגיל א' נתון ונעבור לב' א' נתון, לג' יש שורש. למה אני כאן כותב א' ב', זה מיותר, מבלבל עם א' ב' או אוקיי, אז א' לג' יש שורש, ב' אני רוצה להוכיח שלכל צומת יש מסלול יחיד. אז כשאומרים לך להוכיח שיש מסלול יחיד, רוצה להוכיח שיש, זאת אומרת קיום ויחידות. אז קיום זה גם טריוויאלי, צריך להוכיח יחידות. למה קיום טריוויאלי? כי R הוא שורש. אז יש, זה כבר אמרנו. יש מסלול לכל צומת, כי R הוא שורש, זה הגדרה של שורש. אם R הוא שורש, אז לכל צומת אפשר להגיע, אז קיים צומת. אוקיי? טוב. בית, יחידות. לכל צומת יש מסלול יחיד. אם היו שתי מסלולים מכוונים בגרף המכוון ממני למישהו פה, תסתכלו באנדרליין גרף, גם שם היו שתי מסלולים. והוכחנו בסעיף תנאי ג' של משפט 2-1, שבעץ לא מכוון יש מסלול יחיד בין כל שתי צמתים. גרף התשתית הוא עץ, זה הגדרה. נכון, בדיוק. אז הדבר הזה נובע מיחידות מסלול בגרף התשתית. זה משפט, תנאי ג' של משפט 2-1. B ל-C ב-B אומרים לי של-G יש שורש R ולכל צומת מסלול יחיד מ-R. וצריך להוכיח C, ל-G יש שורש R, וב' דרגת הכניסה של R 0, ולכל V ששונה מ-R, דרגת הכניסה של הצומת V שווה ל-1. אז כרגיל, א', נתון. נתון, קל, טריוויאלי, נובע, מיידי.
אז בית. אני רוצה להוכיח בית, שתי דברים אני רוצה להוכיח. א', שדרגת הכניסה של ארי אפס, ובית, ודבר שני שאני רוצה להוכיח, שדרגת הכניסה של כל צומת אחרת היא אחד. אז נוכיח את הכל בשלילה. מה השלילה של דין שווה אפס? נניח בשלילה די אין של R גדול מאפס. זה אומר שאם זה R, יש איזושהי צומת שנכנסת אליו דרך קשת מכוונת, נקרא לצומת הזאת A. אוקיי. אוקיי, מה עכשיו אני רוצה לנצל את הנתון כדי לסתור את זה? לכל צומת מסלול יחיד מ-R. אז קודם כל יש מסלול ל-A מ-R. זה לא זה, זה כביש חד סטרי, אני לא יכול לנסוע בכיוון הזה. יש מסלול אחר. נכון שגיליתי מעגל, אבל לא כתוב לי שום דבר שסותר את זה שיש מעגל. איפה כתוב זה עץ? אנחנו בסעיף ב', בסעיף ב' המילה עץ לא מוזכרת יותר. ב ל-C, ב-B לא נתון המילה עץ לא מופיע, לא גרף תשתית ולא כלום. שכח לי מה שקודם היה כתוב. יש לך תרגיל חדש. אבל זה סתירה לזה שזה שורש. שורש אומר שאני יכול להגיע לכל מקום, זה לא אומר שאי אפשר להגיע אליי. הרי ההפך, נתתי דוגמה, אפשר גרף קשיר יותר, אפשר להגיע מכל מקום לכל מקום. סליחה? אבל איפה כתוב מוזכר גרף התשתית בנתונים? את מתבלבלת עם ה-A, הנתונים של A לא מופיעים פה. אסור לי להסתמך על נתונים אחרים מלבד מה שאני צריך להוכיח. בגלל זה כתבתי בנפרד, שלא יהיה בלבול. אני אומר שיש שתי מסלולים שונים מ-R לעצמו. אחד מהם זה המסלול הריק, והשני זה המסלול הזה. מסלול ריק זה מסלול. הדרך הקצרה ביותר להגיע מחיפה לחיפה היא המסלול הריק. לא צריך לצאת מהאוטו, לא צריך להיכנס אליו. כן. יש שני מסלולים מ-R ל-R. אחד מהם המסלול הריק, והשני המעגל הזה. נכון, תמיד קיים מסלול ריק. תמיד בחיפה אפשר להגיע לחיפה. לא צריך כבישים. סליחה? מה, בגלל שתמיד קיים, אז התווסף לו אחד, עכשיו יש שתיים. אמרנו שיש רק אחד. תמיד, כן, תמיד יש מסלול אחד. ל-R יש מסלול יחיד לעצמו. זה מלתחילה, הרי אחרת המשפט הזה לא היה נכון מלתחילה. מה אמרנו פה? ל-G יש שורש R, לכל צומת מסלול יחיד מ-R, כולל ל-R. מ-R אפשר להגיע ל-R במסלול אחד. אפשר להגיע, כן. יש יותר במסלול אחד? בדוגמה הזאת, כן. סתירה ליחידות. מה זה? אתה לא מחשיב מסלול הריק ל-DN ו-DR. המילה DN-DR קשורים לדרגות ולא למסלולים. אוקיי, זה סתם ההגדרה של מה נכנס, מה יוצא. אז יש כביש כניסה מעכו לחיפה שהוא חד סטרי. אז DN של חיפה יש לו עוד אחד. אוקיי? מה הקשר לזה למסלולים? אני לא יודע עוד. אוקיי, אז יש שני מסלולים. מ-R לעצמו. אוקיי? ריק ומעגל. והמעגל, אוקיי? אז גמרנו את החלק הזה. אז עכשיו נניח בשלילה את זה. אבל כאן יש שתי אפשרויות להניח בשלילה את זה. אחד, מה זאת אומרת שדרגת הכניסה היא לא אחד? מה הסתירה של זה? או אפס או גדול מאחד. אז בואו נתחיל בדרך השלילה, ש-D-in של V שווה 0. האם יכול להיות? אם D-in שווה 0, מה זה אומר? אי אפשר להגיע אליו. אם דרגת הכניסה של חיפה היא 0, אי אפשר להגיע לחיפה מהשורש. אלא אם כן חיפה זה השורש עצמה, אבל אנחנו מדברים על V ששונה מ-R. אז נניח בשלילה, סתירה לשורשיות R. אי אפשר להגיע, בקיצור. אני מקצר במילים. ונניח בשלילה ש-D-in של V גדול מ-1,
אז היא נביא גדול מאחד, זה אומר שנכנסים לו שתיים, נניח, לפחות שתיים. A ו-B. בגלל ש-R שורש, אז יש מסלול מ-R ל-A, ויש מסלול מ-R ל-B. נכון? אז הנה הציור שיש לי, ומה הוא סותר? יחיד, מ-R למי יש שני מסלולים עכשיו? ל-V. סתירה. אז סתרנו את כל האפשרויות, את כל השלילות של מה שכתוב פה, לכן מה שכתוב פה נכון. ל-B, B ל-C, C ל-D. מה נתון ב-C? R שורש. D in של R שווה ל-0. לכל V שונה מ-R, D in של V שווה ל-1. ומזה אני רוצה להוכיח א', C ל-D, D. G has a root. R שורש ובית דלישן השמטת קשת מקלקלת. כן, R שורש. מה זה טריוויאלי, אני לא מקפיד לכתוב בצורה פורמלית. הפורמליות כתובה לכם על השקף. אז א' טריוויאלי, אני עובר לב'. ושוב בשלילה, נניח שהשמטה לא מקלקלת. מקלקלת את זה שער שורש. אפילו לא צריך להגיד בשלילה. השמטת קשת. ברגע שאני משמיט קשת, דרגת כניסה של אחד הצמתים תרד לאפס. אוקיי, אז נגמר הסיפור. אז השמטת קשת, A ל-B, תגרום ל-D in של B להיות אפס. כי היא הייתה אחד רגע לפני כן. ואז אי אפשר להגיע מ-R ל-B. סתירה. סתירה למה? ל-R שורש. אוקיי, לא, לא צריך סתירה, ואז קלקלתי. הוכחתי, השמדת קשת תקלקל. לא צריך להגיד אפילו סתירה, צודק. צריך להוכיח עכשיו שמ-D נובע E, זאת אומרת שמהשמטת, מזה ש-R שורש והשמטה תקלקל את זה, צריך להוכיח את E. גרף התשתית קשיר, וב' צריך להוכיח D in R שווה 0, ולכל צומת V ששונה מ-R,
DN של הצומת V שווה ל-1. אז למה א' נכון? למה הגרף התשתית חייב להיות כשיר? כי יש שורש. נכון שהשורש הוא בגרף המכוון. אבל זה אומר שיש מסלול מכוון מעל לכל צומת. אז זה אומר שיש בגרף התשתית מסלול לא מכוון מעל לכל צומת. אז אם אתה רוצה להגיע מאיזושהי צומת לאיזושהי צומת, תמיד אתה יכול לעבור דרך R או לקצר את זה בדרך אחרת. זאת אומרת, תמיד יש דרך. אז זה נובע מיד מהשורש. מיידי. ב' מיידי נזכיר ש-R הוא שורש. או אפילו לא צריך להגיד R שורש, יש שורש. זה לא העניין שהוא R הוא השורש, אלא בכלל יש שורש. העובדה שיש שורש, זה אומר שגרף התשתית קשיר, זה טריוויאלי. ב' שוב אני רוצה להוכיח שדרגת הכניסה של הצומת R הוא 0, ודרגת הזה 1, ואני לא יודע, אני טבעי ביותר לגשת בשלילה, בשלילה של זה ובשלילה של כל אחד האפשריות. נניח בשלילה D in R גדול מ-0, זאת אומרת הנה R, הנה צומת A נכנסת אליו, נמצא עוד לפני שבדקתי שזה באמת, כן, הגיוני, בעצם כן. זה הסעיף שעוזר לי עכשיו. אני טוען שהשמטה של הקשת הזאת לא תקלקל. השמטה של הקשת הזאת לא עזרה ולא תעזור לאר להגיע לשום מקום. אם יש כביש חד סטרי מעכו לחיפה, מחיקת הכביש הזאת לא תפריע לי להגיע מחיפה לכל מקום בארץ. תפריע אולי לזה מעכו להגיע אליי, אבל לי להגיע לאר לא הפריע, כי אף פעם לא הייתי צריך את הכביש הזה כדי להגיע לשום מקום. מה הטעם? לצאת לשום מקום, לחזור בחזרה לחיפה ושוב לנסוע לשום מקום. אז השמטת קשת זו לא תקלקל, מנגמר הסיפור. לא תקלקל שאפשר להגיע מ-R לכל מקום. אוקיי, אז את זה גמרנו. עכשיו נניח את כל השלילות האפשריות פה. השלילה האחת שזה 0, והשלילה השנייה, אני צריך לשלול את זה שזה 0, או לשלול את זה שזה גדול מ-1. אז נניח בשלילה D in של צומת V שהוא שונה מ-R שווה ל-0. סתירה ל-R שורש. אוקיי, אז נניח בשלילה ש-D in של V גדול מ-1. שוב, בלי לחשוב הרבה, נצייר את V, נצייר קשת שנכנסת אליו מ-A, נצייר קשת שנכנסת אליו מ-B, נצייר את R, יש מסלול ל-A, ואולי יש מסלול ל-B. אחד מהשיטות האלה לא הכרחית כדי להגיע ל-B. ברור? אתה רוצה להגיע ל-B? אתה רוצה להשמיט את זה, אתה יכול להשמיט אותו. למה? כי יש לך מעקף. אז בהם אומרים אתה החוליה החלשה, שלום. אז השמטת קשת AB למשל לא תקלקל. AR לא תקלקל, ואני אין לי מקום לכתוב, כי האלטרנטיבה שלה זה להגיע דרך B. ואי ל-A יסיים את ההוכחה. כאשר אי אומר שא' התשתית קשיר, D-in של R שווה ל-0, D-in של צומת V ששונה מ-R
שווה לאחד. ואני רוצה להוכיח שמזה נובע ש-G הוא directed tree. זאת אומרת, א', ש-R הוא שורש. יש כאן R, כן. אז נכון שלא כתוב שם ש-R הוא השורש, אבל אני יודע מה אני רוצה להוכיח, כן? אז אם אני אוכיח ש-R הוא שורש, אני אוכיח שיש שורש. אז נוכיח א', ש-R הוא שורש, וב', נוכיח שתשתית עץ. האמת שאני יכול להחליף את זה שתשתית עץ, להוכיח שתשתית חסר מעגלים. כי כבר נתון לי שתשתית כשיר. אוקיי? אז לא חשוב, שיהיה את שתי אלה. אז נתחיל מאלף. אז טוב, אז הניסיון שלנו א' תמיד מיידי, נכון? הפעם הוא לא מיידי. טוב, אני רוצה להוכיח שה-R הוא שורש, ונתון לי שתשתית כשיר. אוקיי? אז בהינתן שהתשתית כשיר, זה אומר שמ-R יש מסלול בגרף הלא מכוון לצומת V. אני רוצה להוכיח שיש, אוקיי. יהי V שייך ל-V. נראה קיום מסלול מ-R ל-V. מסלול מכוון. מ-R ל-V. אז קודם כל, אם R זה, אם V זה R עצמו, אז המסלול הריק הוא המסלול. לכן אני מניח ש-V הזה שונה מ-R, אוקיי? זה טריוויאלי ב-R. אוקיי. אז בגרף הלא מכוון, בגרף התשתית, יש מסלול מ-R ל-V. למה? נתון. אז הנה R, הנה נקרא לזה V1, סליחה, בלי כיוונים. את הכיוונים אני לא מצייר, V2, VN, כאשר VN, VL, האחרון זה בדיוק V. בסדר? יש כאן L קשתות. אני מתנצל על הכיוונים ששמתי, כי אני יודע מה אני רוצה לעשות, אז אני כבר מצייר אותם. יש לי כיוונים עכשיו, ואני רוצה להראות שהכיוונים האלה חייבים להיות מ-I ל-I פלוס 1. אם אני אראה את זה, סיימתי. צריך להראות שכל הכיוונים הולכים מ-I, מ-VI ל-VI פלוס 1. אם אני אראה את זה, סיימתי, נכון? במקום להגיד צריך להראות, מספיק להראות. האמת היא שצריך, אבל מספיק. מספיק להגיד מספיק. טוב, מישהו רואה למה אני יכול להגיד את זה? זה 1 ו-0. זה 0, זה 1 ו-0. זה יסתור משהו פה אם זה לא יתקיים. בדיוק. זאת אומרת, תסתכלו, הדרגת הכניסה של R זה 0. זה אומר שהקשת הזאת צריכה לצאת החוצה. בסדר? עכשיו, בדיוק, זה נכון. עכשיו V1. דרגת הכניסה שלו כבר תפוסה על ידי מישהו. אז אין לה ברירה, חייבת לצאת. עכשיו V2 דרגת הכניסה תפוסה על ידי מישהו. אין ברירה, צריך לצאת. אוקיי? בפעם הראשונה שזה יתהפך, הדרגת הכניסה תהיה 2. סתירה. אוקיי? אז נניח שלא. אפשר להגיד באינדוקציה, ואפשר תמיד להחליף את האינדוקציה ולהסתכל על הפעם הראשונה שלו. זה כאילו אינדוקציה. נניח שלא, יהי VI, VI פלוס 1, הפעם הראשונה שלו. הפעם הראשונה. אז מה קרה לפני פעם זאת?
אז יש שתי אפשרויות, או ש-VI זה השורש, ולא הייתה פעם כזאת וסתירה, אז לפני פעם זו R לא יכול להיות שורש, VI לא יכול להיות R, לכן יש VI חץ פנימה, VI מינוס 1. זאת אומרת שנכנס לתוך VI גם מ-VI פלוס 1 קשת וגם מ-VI מינוס 1 קשת. אוקיי, אני חוזר. נסתכל לפעם הראשונה שזה משתבש. הפעם הראשונה שזה משתבש זה ב-VI. זאת אומרת, ב-VI יש חץ פנימה, VI פלוס 1. זה הפעם הראשונה שזה משתבש. את איתי? אוקיי. מה זה אומר, אם זה פעם ראשונה שלפני כן, הכיוונים היו ימינה. אז בואו נסתכל, לפני כן זה היה ככה. כי זאת הפעם הראשונה שזה משתבש. אז רגע לפני כן, זה היה בכיוון הזה. לכן, ברגע, בפעם הראשונה זה קרה, דרגת הכניסה גדול מ-1. למה זה לא יכול להיות R? כי דרגת הכניסה של R היא 0. אוקיי? אז כאן כתבתי, והכל נובע מדרגות הכניסה. אוקיי, לא נשאר לי הרבה מקום. אוקיי, כולם הבינו? אז אני חוזר במהירות. כך מסלול לא מכוון. עכשיו נעשה את זה במילים באינדוקציה, בסדר? לא עם הקטן ביותר שלא מקיים. באינדוקציה על I, כל הקשתות מכוונות עד I. אוקיי, בסיס האינדוקציה, R שווה 0, קוצר. כל הקשתות יוצאות החוצה. בסיס האינדוקציה, I שווה 0, הקשת מ-R חייבת לצאת החוצה. למה? דרגת הכניסה 1. צעד האינדוקציה, נניח זה היה נכון עד I, זאת אומרת כולם נכנסים עד לפה, ואני רוצה להוכיח זה נכון גם עד I פלוס 1. דרגת הכניסה היא כבר 1, לכן הקשת הזו חייבת לצאת החוצה. אז הוכחתי באינדוקציה, זה בדיוק אותו דבר. במקום להגיד הנחת האינדוקציה, אני אסתכל לפעם הראשונה, זה לא קורה, והצעד האינדוקציה זה כאילו סותר. אותו דבר כמו אינדוקציה. טוב, מה חסר לי להוכיח? נשאר להוכיח שהגרף התשתית הוא חסר מעגלים. אז על מה אני יכול לבנות עכשיו כרגע? נתון לי תשתית קשיר. נתון לי D in R שווה 0, נתון לי D in V שווה 1 לכל V שונה מ-R, זה נתון, הוכחנו. מה הוכחנו? ש-R הוא שורש, ונשאר להוכיח N בגרף התשתית מעגלים. גרף התשתית חסר מעגלים. אוקיי, סיכמתי מהלוח הקודם, כל מה שאני צריך, אני גם צריך את זה שער שורש, כדי להוכיח שהגרף חסר מעגלים, זה עוזר לי. אז נניח שיש מעגל בגרף התשתית. אוקיי, בשלילה. נסתכל למעגל. מעגל בגרף התשתית. עכשיו אני רוצה לבדוק מה האפשרויות של הכיוונים. קודם כל בוא נשאל את השאלה, האם R נמצא בתוך המעגל הזה? אם הוא נמצא בתוך המעגל הזה, אם הוא נמצא במעגל הזה, אז יוצא קשת החוצה, אם R נמצא, אז שתי הקשתות יוצאות החוצה. אם R נמצא, אז הקשת אחת יוצאת לפה, וקשת אחת יוצאת לפה מ-R. אין ברירה אחרת, כי אף אחד לא יכול להיכנס. אוקיי, מה זה סותר לי? כן, אבל אני צריך עכשיו להגיע לזה שזה רק מסלול אחד. יש קשת שדרגת הכניסה שלה שווה לשתיים. בדיוק.
אם אתם מסתכלים על הדבר הזה, במונחים של פיג'ן הול פרינציפול פחות או יותר, אני יכול להגיע למסקנה שחייב להיות צומת של דרגת הכניסה שלו 2 פה. כמה קשתות יש סך הכל פה? יש פה אל קשתות. יש פה אל קשתות, אל מינוס 1, פיג'נס, איך קוראים לזה? שובחים, צמתים. יש אל קשתות, אל מינוס 1 צמתים שצריכים לקבל דרגות כניסה מהם, כי זה לא במשחק, זה הכל יציאה, אז חייב להיות לפחות צומת אחד שנכנסים 2. אמרנו של R לא נכנס אחד. טוב, אוקיי, אפשר להגיד אחרת, נכון. אפשר להגיד שכל מעגל, לפי חוקי הדרגות, חייב להיות מכוון בכיוון אחד, כדי לא לסתור את זה, ואז R לא יכול להיות שם. זה אותו דבר. אוקיי, אבל אני מתחיל מזה. אם R נמצא שם, או בכלל, באופן כללי, אם יש איזושהי צומת שם, שיוצאים ממנה כל הקשת, שני הקשתות, אז חייבת להיות קשת שנכנסים שתי קשתות. אוקיי? אז המסקנה, אז אני אלך בדרך שלך. אוקיי, אז במקום R נמצא, אפילו נגיד, R נמצא או במעגל יש שתי קשתות יוצאות, לפי עיקרון שובך יונים, יש צומת במעגל שדרגת הכניסה של השתיים. אוקיי? אז מה המסקנה מזה? המסקנה מזה יוצא ש-R לא יכול להיות על המעגל, אז R מחוץ למעגל. ולא רק זה ש-R מחוץ למעגל, שכל המעגל באותם כיוונים. אז המסקנה מתוך זה, R מחוץ למעגל, והמעגל הוא בכיוון אחיד. המעגל מכוון. ככה. אסור לו להיות לא מכוון, כי ברגע ששתיים יוצאים החוצה, חייבים להיות שתיים פנימה, סתירה. אלה המסקנות שהסקנו. מה המסקנה משתי הדברים האלה? אם R בחוץ, הרי R הוא שורש. אז הוא צריך להגיע למעגל. אבל למעגל לא יכולים להיכנס יותר קשתות פנימה. אין קשתות פנימה. לתוך המעגל. למה? כי דרגת הכניסה של כל הצמתים במעגל מנוצלת. אז זה אומר שאי אפשר להגיע מהר למעגל, סתירה לזה של שורש. הוכחנו לפני רגע שהוא שורש. עוד פעם. המעגל לא יכול להיות ששתי קשתות יוצאות החוצה. לכן המעגל חייב להיות מכוון. לכן אסור שקשתות ייכנסו לתוך המעגל. כי ניצלת את כל דרגות הכניסה של כולם שם. D in שווה 1 מוצא. אז לא יכול קשת להיכנס למעגל. זה לא יכול לקרות. אז המעגל הזה אי אפשר להגיע אליו מבחוץ, אבל החלטנו שער בחוץ. בסתירה לשורשיות של R. בסדר? אוקיי, אני אעבור על השקפים. ולא רק בשביל האלה שצופים בווידאו. אז כאן, A ל-B, כאן כתובה הוכחה. אני מתן מספיק זמן כדי לעשות פריז על התמונה. זה הוכחה B ל-C. אני מסתיר לשם, אוי וי. B ל-C. C ל-D. D ל-E. E ל-A, וזה אנחנו נלמד כבר שיעור הבא, אני רק אראה את זה. זה אנחנו נלמד שיעור הבא. גם את זה נראה שיעור הבא, ואת זה בכלל אחריכם. סוף.